יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית, זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר עם, יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית, זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר עם. ברחוב אני הולכת, שלוליות אני קופצת, רואה בחור אני מתאהבת, אל תתקרב אליי, התקרבת יותר מדי, ופתאום הוא מתחיל לדבר אליי ברוסית, אבל לא יודעת רוסית. יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית, זה קורה לי בעיקר רוסים, זה קורה לי בעיקר עם. יש אנשים שלא יודעים איך לדבר אליי, אנשים שמדברים רוסית,